זה בנק גנים של מרולה, אצבר מאפריקה הדרומית, ממשפחת האילתיים. תסתכלי כמה עלים דומים לאילה, אותה משפחה של הפיסטוק והמנגו. הפרי נופל לבד, את יכולה לראות, אספו בבוקר ועכשיו הוא נופל ירוק, לא מוכן לאכילה, וכעבור שבוע הוא הופך להיות צהוב ונאכל. לעת זקנתי נכנס בחור בשם אורן אפשטיין ומטפל, וזה כבר היום נחשב לגידול חקלאי בארץ ישראל. שימי לב מה שהוא עשה, לכל עץ יש צ'יפ. את באה עם הטלפון, נוגעת בצ'יפ, הוא מזהה אותו. לכל ארגז יש את הצ'יפ שלו, ומה שאת עושה, את מסמנת את הצ'יפים ומקבלת נתון כמה פרי נאסף באותו יום. כל האינפורמציה הזאת משודרת למרכז של המרולה, שנמצא בחוות זוהר על יד קיבוץ רביבים. מה שהבחור הזה קידם את הנושא הזה לא יאומן. אני אראה לך איך אוכלים אותו. לוחצים את הפרי עד שהוא נהפך להיות שקית של מיץ. לוחצים חזק, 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 עד שהוא שקית של מיץ. ברגע שהוא שקית של מיץ, עושים חור, שותים את המיץ, מרקנים את המיץ לפה, וזה אפשר לזרוק. נשאר בפה בית גלעין, עטוף סיבים, בדיוק כמו מנגו. במנגו גם כן יש סיבים בית גלעין. ממשיכים למצוץ עד שמאבדים את הטעם. אישה מקליפורניה הייתה פה, טעמה את הפרי, ואומרת זה מתאים לשתי נישות בשוק. נישה אחת לילדים לבית ספר, לארוחת עשר, שני פירות מספקים את תצרוכת אדם בויטמין C. שני פירות, זה הכל. דבר שני, לשבת לראות טלוויזיה במקום לאכול במבות וכל מיני כאלה, לשים נניח 12 פירות של מרולה, לאכול אותם, זה לוקח זמן, מחזיקים אותם בפה עד 10 דקות עד שהוא מאבד את הטעם. את רואה סרט של שעתיים, אכלת 12 פירות, אינטייק של קלוריות נמוך, כמות האנטי אוקסידנטים וויטמין C מרקיעה לשחקים. בארץ הבחור לקח את זה תחת ידו, הוא עושה פה נפלאות, שווה ללכת לראות את זה.